אבל איתנו באולפן נמצא צייר, נכון, אבי רוזן? אתה ממש צייר, אז איך זה מתקשר בכלל למחשבים ולתקשורת? לאחרונה, לפני שבוע, נפתחה תערוכה, אפשר לקרוא לזה בינלאומית, של היצירות שלי ברשת האינטרנט. זאת אומרת, ברשת המחשב? כן, זאת אומרת, זו רשת שהאוניברסיטאות ועסקים ברחבי העולם מחוברים. יש עוד ציירים בעולם שזכו כבר לתערוכה? יש מספר כתובות שלמשל הלובר מחובר לרשת הזאת. מה שטוב שיותר מ-12 מיליון מחשבים ברחבי העולם מחוברים. כמה בארץ? אתה יודע, יש לך מושג? בארץ, כל האוניברסיטאות, חברות כמו IBM, HP. למה האוניברסיטאות למשל מחוברות? כי מקבלים מידע על כל מיני... כן, זה רשת שהיא... התחילה שלה היא בעצם קומוניקציה בין אוניברסיטאות. בוא תראה קצת דברים ש... זאת אומרת, אחרי שאנחנו נכנסים לפי מפתחות של התעניינות, לדוגמה אומנות וכו', מקבלים איזשהו מסך. איך מתחברים בכלל לאינטרנט הזה? צריכים שיהיה... התחברות פיזית לאינטרנט. הבנתי, במחשב שלך. במחשב, ותוכנת מוזאיק. עכשיו, זו תוכנה שהיא בעצם למולטימדיה ולהיפרטקסט. מה זאת אומרת? זה לא רק איזשהו טקסט, אלא... או תמונות. לדוגמה, אם יש איזושהי תמונה, מה שאנחנו רואים על המסך, ואני עושה עליה קליק, אז התמונה הזאת תיפתח. זאת אומרת, אני אקבל את האינפורמציה ברשת. זה יצירה שלך? זה יצירה שלי. אבי, כל כמון. כן, אני משתפר. אתה ציירת פה משהו או שעשית מין קולאז'? עשיתי קולאז' וציירתי. זאת אומרת, בעידן המחשב, אולי אם אנחנו יכולים לדגום ולהכניס לתוך המחשב, אז לא צריך לעבוד קשה בשביל לצייר. ואת כל 12 מיליון הצגים יכולים לראות את היצירה הזאת. זאת אומרת, יש פה איזשהו איום על המוזיאונים המסורתיים, או הגלריות, או אספני האומנות, מה יעשו עם דיסקט? אז מה עוד התוכנה יודעת לעשות? לדוגמה, אחרי שאני מעלה ציור אחד, אני יכול לבחור ציור אחר. איך אתה מצייר את הציורים או את הקולאז'? אתה עושה את זה גם דרך המחשב. הכל דרך המחשב. לעומת הלובר, ששם התמונות הן דגומות, כל הציורים שלי הם בעצם נעשו על ידי המחשב והם מותאמים למדיום הזה, זאת אומרת, הכל באמצעות מחשב. עכשיו, במידה והציור הזה מוצא חן בעיניי, אני יכול להדפיס אותו. ואז כל אחד בביתו, אחרי שהוא לקח את התמונה אליו הביתה, הוא יכול להדפיס. זאת אומרת, זה ציור שאתה כבר הדפסת. כן, שאני הדפסתי. יפה מאוד. לדוגמה, אופן העבודה, אני יכול לגזור. אתה בציור אגב, בזה? הכנסת את עצמך לאחד מהציורים שלך? כן, זאת אומרת. הנצחת את עצמך. זה בעצם, השלד הזה, זה שהיא תמונה של טומוגרף ממוחשב. זאת אומרת, תמונה של חתך של בן אדם. אבל לדוגמה, אני רוצה לקחת חלק מהציור הזה, כן? אני אחתוך אותו. ו... אני אחזור לאחד הציורים הקודמים שלי, נאמר הציור הזה, כן? ואני יכול לשלב את התמונה הזאת תוך הציור החדש. ולעשות ציור חדש. כן. תגיד, ציירת פעם באמת גם? לא באמצעות מחשב? אני בוגר בצלאל במחלקה לאומנות. למדתי לצייר בצורה מסורתית, נקרא לזה. כן. ורק אז עברת על השיטה המוחשבת. ואז גיליתי שבעצם השיטה הזאת היא מתאימה ל... טוב, תודה רבה, אבי, באמת, שנראה עוד הרבה תערוכות שלך פה. אולי גם שלך? כן, כן, מי יודע, אני אתחיל לזה.